אני שיר לוי, מבקרת המסעדות של ויגן פרנדלי, ואני נמצאת היום ברעננה לבדוק את מסעדת לודאנס, מסעדה 100% טבעונית. אני מאוד סקרנית להיכנס לבדוק, ואתם מוזמנים להצטרף. יאללה, בואו. אנחנו סיימנו את הארוחה שלנו פה בלודאנס וטעמנו חלק גדול מהמנות שיש להם להציע בשעות הצהריים בתפריט העסקי שלהם. רוב המנות היו ממוצעות בטעם, אבל בהחלט היו כמה יוצאות מן הכלל, כמו ההמבורגר הטבעוני, הסלט טבולה, ובמיוחד העוגה שקיבלנו למנה האחרונה, העוגה מקרם קשיו, פשוט נהדרת. המסעדה נמצאת באזור התעשייה ברעננה והיא 100% טבעונית עם אוריינטציה בריאותית, ככה שמי שנמצא באזור ומחפש מסעדה בסגנון בהחלט טוב לדעת על המקום הזה, והמסעדה גם עושה משלוחים. אפשר למצוא את כל הפרטים על המסעדה ועל עוד מסעדות רבות באתר שלנו, ויגן פרנדלי. אני מאוד מקווה שנהניתם לצפות ונתראה בביקורת הבאה. ביי!